היום אני שמח לארח את רם הרשטיין, יזם ביוטק, מנטור ואיש אקדמיה לשעבר. רם, אתה פרופסור לשיווק, שעשה מעבר לא מובן מאליו מהעולם האקדמי, שבו שימשת כדיקן לעולם היזמות, ופיתחת מיזם רפואי פורץ דרך. קודם כל אני שמח לארח אותך, מה שלומך? אני אחלה וכיף להיות פה, אצלך באולפן. תודה רבה. אני רק אגיד שבאמת במהלך היכרותך עם עולם היזמות, פיתחת את השיטה תודעה מנצחת אחת, וממש לאחרונה הוצאת ספר העצמה מרתק מאוד, לשחות נגד הזרם ולטבוע בזהב. בסגנון הספר אבא עשיר אבא אני. אז תודה שבחרת לדבר איתי. אני רוצה שנתחיל מהבסיס. אני רוצה לשאול אותך מה היה הרגע שבו הבנת שאתה לא מוותר על החלום שלך, גם אם זה מגיע בגיל שרוב האנשים כבר מיושבים וויתרו על החיים, אפשר להגיד. אצלי זה היה ממש בגיל 50, זה היה רגע מכונן, רגע מטורף. זה היה יום ראשון בבוקר, סיימתי בדיוק ישיבה עם הצוות שלי במכללה, ואני פתאום מרגיש כאב עז שמפלח לי את הרגל, ומיד הבנתי במה מדובר. ידעתי שזה אותו כאב שחוויתי לפני הרבה מאוד שנים כשהייתי חייל, ואז ניתחו לי את הרגל, ובקושי הצילו את הרגל. רצתי מהר לבית חולים, ותוך שעתיים הרופא ככה מסתכל עליי, לאחר שעשו את כל הבדיקות, הוא אומר, תשמע, יש לך שם סמטוחה ברגל, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אי אפשר לנתח אותה, ואני אהיה איתך כן, אני לא בטוח שתוכל לצאת עם רגל בית החולים, זה היה בהחלט לא נעים. אבל אני צריך לעשות הליך שנקרא צינטור, יש צינטור ראשון, צינטור שני וצינטור שלישי. צינטור זה לא בדרך כלל הלב? אני יודע כי אבא שלי עשה מלא צינטורים בחייו. אז יש צינטורים גם לרגל, זה לא נעים בכלל, זה בהרדמה מלאה. ובמקרה שלי, אפשר היה לעשות את זה עד 3 פעמים. פעם רביעית זה כבר מאוד מסוכן, כי אז החומר שאמור לאמס את קריש הדם, עלול לעלות למעלה, ובעצם לשרוף את המוח. ולכן אין יותר מפעם שלישית. ואתה יודע מה היה הכי אבסורד? זה, אני נכנסתי לבית החולים, והרגשתי שכאילו קיבלתי מתנה. אשכרה, ממש מתנה. אני צריך לציין שכמה ימים לפני כן הייתה איזו מכללה פרטית שהציעה לי להיות דיקן במשרה מאוד מאוד גבוהה, מורחבת, עם משכורת סופר מכובדת, והם ביקשו שאני אתן להם תשובה כמה שיותר מהר, ואמרתי להם, תנו לי שבוע. שבוע לאחר מכן אני בבית חולים, והסיפור היה שעשיתי את הצינטור הראשון, אני מתעורר אחרי 45 דקות, ואני רואה את אשתי, והיא עושה ככה. הבנתי שזה לא הצליח. 24 שעות לאחר מכן, שוב פעם חוזרים לצינטור, 7 בבוקר, אחרי בערך שעה, אני רואה את אשתי, ושוב פעם היא עושה לי ככה, ובעצם הרופא קורא לי, ואומר לי, תשמע, יש לנו עוד צינטור אחד, אם לא, אנחנו בבעיה לא פשוטה. ובצינטור השלישי, אחרי 1.25 שעה, אני רואה את אשתי מתעורר, ואני רואה את אשתי בוכה. אבל אני רואה דמעות של אושר. וואו, זה היה רגע שאני, אתה יודע, זה אחד הרגעים הכי מיוחדים שנצרבו בי, ובעצם הבנתי שהרגל ניצלה. ואז אמרתי, רגע, הרי הבורא לא סתם הביא אותי לך, מהרגע הראשון הרגשתי שזו מתנה, והבנתי שהנה, קיבלתי את הרגל במתנה, ואני צריך לעשות את הצעד לצאת מהאקדמיה, ולהגשים את החלום הכי גדול שלי, חלום נעורים, להיות יזם הייטק. מטורף, אבל אתה לא היית איזשהו מרצה רם, ולא היית איזשהו, היית דיקן. איך עוזבים, אני שואל את זה באמת out of the blue, איך עוזבים משרה כזאת, עזוב גם את המשרה, זה התואר הזה, זה, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על דיקנים, אנחנו, וואו, זה מדהים. איך? זה חלום כל כך שמושרש בך, שאתה, אתה יודע, אתה גדל איתו, הוא צומח בך, והוא לא מרפא. הוא לא מרפא. ככל שאתה יותר מתקדם באקדמיה, אתה שומע בצד השני, את הפעימות לב האלה שאומרות לך, זה אחלה, אבל אתה צריך לעשות את מה שאתה הכי רוצה לעשות, ובאמת, לשמחתי,
קרה לי מה שקרה, וזה הוציא אותי מהתפיסה. אז אני רוצה לשאול אותך, באמת דיברת על חלומות, והרבה אנשים מדברים על חלומות, מעט מאוד קמים להגשים אותם, ואני רוצה לשאול אותך, מה הדבר הפנימי, או שהיה חייב להשתנות אצלך כדי לעשות את הצעד הזה, כי שוב אני מדגיש, זה לא שעזבת סתם אקדמיה, עזבת כדיקן. כן. אז בוא תשמע, הסיפור הוא שכשאני יצאתי מבית חולים, יום למחרת התקשרתי לעורך דין שלי, עוד הייתי במיטה, לא יכלתי לזוז, וואו. ואמרתי לו, בוא נקבע, ואני רוצה לפתוח חברה. זאת אומרת, החלטתי שאני עושה את זה. אתה יודע, בלי דיבורים, מעשים. עכשיו, אני איש אקדמיה, אתה יודע, איש אקדמיה, ואני מייעץ בכל העולם, בעיקר לעיריות, לממשלות, ואני כל היום, אתה יודע, על הקווים, אבל אני לא יזם. אתה יודע, ואני שואל את עצמי, אוקיי, עכשיו אני צריך להיות יזם, צריך ללמוד את זה, מה עושים? והתחלתי להפעיל כל מיני חברים שלי, שיעצתי להם, שהם מנכ"לים. אמרתי להם, חבר'ה, תעשו לי טובה, תחברו אותי לחברים שלכם שעשו מיזמים, שעשו אקזיטים רציניים, אני רוצה ללמוד מהם. והתחלתי ללמוד, היו 12 יזמים שאתה יודע, פשוט העיפו אותי. אוקיי. ולמדתי שהם פשוט חושבים אחרת לגמרי ממני. אתה יודע, זה היה דבר כל כך קיצוני. אני מניח גם, סליחה שאני קוטע, אני מניח כי כשמהאקדמיה אנחנו די מרובעים כאלה, נכון? לא מרובעים בקטע רע, פשוט תבניתיים. מסכים איתך, מסכים לכל מילה. באתי עם תודעה מקובעת. מדהים. ויצאתי עם תודעה מנצחת. מדהים. וההבדל הוא זה בתור אדם מקובע, שוב פעם, אין בזה שום דבר רע, כי 98% מאיתנו מקובעים. לגמרי. אז זה ניתן לשינוי. אתה בעצם אדם שמובל. אדם שהוא אדם שמקבל החלטות. אבל ברגע שאתה עושה את השינוי, אתה עובר לתודעה מנצחת, אתה כבר לא מקבל החלטה, אתה מקבל אחריות על ההחלטה. וואו. עכשיו, מה זה אומר לקבל אחריות? זה אומר שאתה ממש אומר לעצמך, אני אמור להגיע מנקודה א' לנקודה ב', ואתה מבין את המשמעות של הדבר הזה, ואתה פשוט עושה את זה. אתה עושה את זה, ואתה חייב להכניס את עצמך כל יום מחדש לתדר של אני ווינר. אני חייב לעשות את הצעד הזה, ולא להסתכל, אנחנו לא מסתכלים לאחור. זה מטורף, אני חייב להגיד שזה אחד הדברים שהכי נותנים השראה, כי אתה יודע, בגיל כזה, ולפעמים אני מתעצל לעשות דברים, ואומר מה, ופתאום אני רואה מישהו, כאילו, אני חייב להגיד שזה ממש מעורר השראה. אני יכול להגיד, בטח. רק משפט אחד, אתה יודע, כי כל הקולגות שלי אמרו לי באקדמיה, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה, אתה משוגע, אתה בן 50. ברור. ואז אמרתי, רגע, התחלתי להיכנס, להתחיל לקרוא קצת מחקרים, אתה לא תמיד מה גיליתי. גיליתי שאנשים בני 50, זה מדעי, מחקרי. אנשים בני 50, יש להם סיכוי להצליח יותר כיזם, כמעט פי 2 מאדם שהוא בן 30. אז זה נתן לי המון רוח גבית. למה? כאילו, יש איזה הסבר? יש לו ניסיון, יש לו ידע, הוא כבר נכשל הרבה מאוד פעמים, הוא מבין איפה לא צריך לדרוך, איפה כן צריך ללכת. יפה, מדהים. אז זה היה ככה נורא מפתיע לראות את זה. אני רוצה לפני שנעבור לשאלה לגבי יזמות רפואית. אני רוצה, זו אולי שאלה שאנחנו צריכים לסוף, אבל באמת חשוב לי, אם יש בן אדם גם בגיל כזה, אתה יודע, גיל 50, 60, לא יודע, שרוצה לעשות את איזשהו מעבר ולהגשים חלום. בוא נגיד, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו שהוא חייב לעשות, קודם כל, הכל אפשרי. הוא חייב לעבור בתודעה שלו, מתדר של אני מובל לאני מוביל, וזה אומר 3 דברים מבחינתי. כדי לעבור מתודעה מקובעת, תודעה מנצחת, אתה חייב לעשות 3 דברים, אני עושה אותם מדי יום. אחד, זה קודם כל להבין איפה אתה נמצא, מה הנקודה שאתה נמצא בה כרגע, לשאול את עצמך, טוב לך, והתשובות יהיו בדרך כלל לא, ממש לא טוב לי, יש כאלה יש לי חברים למשל שעובדים בארגונים מאוד גדולים, וזה נשמע נורא נוצץ, אבל כשאני יושב איתם ביום שישי, ואני שואל אותם על כוס קפה, מה שלומכם, מה קורה, מהר מאוד אתה מבין שהם לא כל כך מרוצים. וואו. אז אתה צריך לדעת איפה אתה נמצא,
ולאן אתה רוצה להגיע. כלומר, מה היעד שלך, מה החלום שלך. וכן, דניאל, צריך אנחנו צריכים להחדיר את זה לתודעה שלנו מדי יום, כדי שאנחנו נהיה מסונכרנים לאן אנחנו רוצים להגיע. מדהים, זה זורק אותי גם, שמעתי איזשהו מישהו שאומר, אם תשאל בן אדם בסוף על ארז דווי, מה הוא היה מעדיף, נגיד להיות יותר עם המשפחה או לעבוד יותר. רוב האנשים מן הסתם היו אומרים להיות עם המשפחה. וזה בדיוק, זה מחבר אותי, כי כשאתה אומר שאנשים עובדים בארגונים והם מנכ"לים גדולים וזה, בסוף הם מפספסים את החיים. נכון. אגב, זה קרה לך כשהיית באקדמיה או? לחלוטין. וואלה. אני עבדתי 14 ו-15 שעות, ואני זוכר שקולגות שלי השתגעו ממני, הייתי עובד במטוסים, אתה יודע, זה טיסות ארוכות, ארצות הברית, ומעבר לזה. וואו, היית ממש כאילו... פשוט, כן, יושב ועובד פול טיים, שבתות וחגים, היום אני בשבתות לא עובד יותר. מדהים. שבת ואי נפש. שבת ואי נפש, ואני נח, ואני חושב, ואני במחשבות, ואני מתעצם, אבל אני לא עובד. אבל כן, זו הייתה תקופה קשה, אני זוכר אני לא זוכר אפילו, אם להיות כן איתך עד הסוף, אני לא זוכר שנכחתי פעם אחת באיזשהו אירוע של הילדים שלי בחגים, אתה יודע, בגנים או בסה. כן, זה בסה אמיתית, ואני מקווה שיום אחד אני אתקן את זה עם הנכדים. וואו, זה מדהים. כן, אבל זה משהו שמאוד מפריע. מדהים, מדהים, מדהים. אתה נשאב לעבודה, ואתה רוצה להצליח, ואתה רוצה לחקור, ואתה רוצה לטוס, ואתה רוצה להתקדם, ואתה רוצה, וזה על חשבון. כי בסוף אני חושב שאושר בעין, אושר אמיתי, זה לא רכב מפואר או בית מפואר, זה זמן. זה חופש, זה זמן שאתה יכול רגע להיות, סתם אני אומר, יומיים עם הילדה או עם הילד, בלי להשתגע. נכון, ובספר שלי, הספר החדש שכתבתי, לשחות נגד הזרם ולטבוע בזהב, אני בדיוק מדבר על בן אדם, שהסיפור שלו נורא השפיע עליי, בזכותו, בין היתר, בזכותו הפכתי ליזם. אז אני עוצר אותך, כי אנחנו נגיע לספר. לפני זה, אני רוצה לדבר על, תשמע, אתה ממש כאילו עשית הרבה דברים גם, זה מדהים בעיניי. נכנסת בעצם ליזמות רפואית. נכון. שזה עולם מורכב, רגולטורי, הוא לא סלחני. לא. אז אני רוצה לשאול אותך איך נראה הרגע שבעצם הרעיון שלך הופך למיזם אמיתי, אם זה עם צוות, כסף, אתגרים, תן לנו גם קצת את המאחורי הקלעים. אוקיי, אז אני אחלק את זה לשניים. יש את התקופה הראשונה, אני חושב שזה חצי שנה, 6 חודשים ראשונים, שאתה מה זה מתלהב ומה זה מתרגש, ואתה מקים את הצוות, ואתה קם כל יום באטרף, ואתה לא מסוגל לישון מרוב התרגשות, ואתה אומר, שכבר יגיע בוקר, אני רוצה להמשיך לעבוד, ואני צריך לגייס כסף, ואתה בא, ואתה רץ, ואתה משכנע, וכדומה. אבל אחרי חצי שנה, אתה יודע, אנחנו קוראים לזה בעולם היזמות, זה נקרא רכבת הרים, כי אתה לא שולט על רכבת הרים. אתה לא יכול לשלוט, אתה לא יודע מה יפה, אם זה ימינה או שמאלה, או יטיס אותך, או יעצור פתאום, או יהיה חושך, אתה לא יודע. אבל רכבת הרים מובילה גם לרכבת שדים. וואו. כן, וזה מה שקרה לי. מהר מאוד הגעתי למסקנה שהצוות שם את עצמו לפני המיזם. והיום אני בסמינרים שלי, כשאני עובד מול יזמים צעירים, בעיקר מול יזמים צעירים, אבל לא רק, אני מסביר, אתה לא יכול להצליח כיזם, אם אתה שם את עצמך לפני המיזם. המיזם הוא מבחינתנו הוא קדוש. אנחנו משרתים אותו, הוא לא משרת אותנו, ורוב האנשים לא מבינים את זה. והיה לי צוות שלא לגמרי הבין את הדבר הזה, והייתי צריך לעשות רישאפלינג שם, וזה לא היה פשוט, זה היה מאוד מורכב, וזה גבה מחירים בריאותיים מאוד מאוד לא פשוטים. וואו. מאוד לא פשוטים. וואו. אתה יודע, לא מזמן קראתי שזה אחד היזמים המפורסמים אמר, שאלו אותו, איך אתה ישן? אז הוא אומר, אני כל כך התחברתי לזה, אומר, אני ישן כמו תינוק. אבל מה זאת אומרת? הוא אומר, אני קם כל שעתיים, ולא מפסיק לבכות. אני כל היום בטירוף. כן, אז זה מכניס אותך לכל מיני משברים לא פשוטים, ואני נתקלתי בהמון יזמים שנאלצו לקחת כדורים, וגם אני הייתי שם. אני גם הייתי בעולם הזה,
שוב פעם, זה עולם לא פשוט, זה לא עולם אקדמי, זה לא עולם מסודר, זה לא עולם שאומרים לך מה אתה צריך לעשות, זה עולם שאתה צריך כל יום לצוד מחדש, ולך תשכנע אנשים ששווים הרבה מאוד כסף, למה המיזם שלך הוא פורץ דרך, והם כל הזמן, כל אחד עם התירוץ שלו, וזה סך הכל הגיוני, כי הכסף שייך להם. אבל זה מקדים את זמנו, קשה לכתוב על זה פטנט, וכל הזמן אתה שומע דברים אחרים, ואתה חייב להילחם. ומה בסוף עם המיזם הזה? יצא לפה? המיזם נמצא כרגע בשלבים מאוד מתקדמים. אוקיי. גייסנו את הכסף שרצינו. וואו. אנחנו עובדים עם גורם מאוד מרכזי כרגע בארצות הברית. וואו. ואתה יודע, המלחמה לא עשתה לנו טוב. לגמרי. המכסים של טראמפ לא בדיוק גם כן עזרו, אבל התחושה היא תחושה מאוד טובה. הייתה התקדמות מאוד מאוד משמעותית. זה כבר 7 שנים. 7 שנים. אפשר לשאול כאילו, מה זה המיזם או ש... כן, בטח. זה מיזם רפואי שמתעסק, אתה בטח שמעת על נושא שנקרא אנטי-אייג'ינג. ברור. אז יש היום מושג חדש שנקרא אנטי-קורטיזול. אוקיי. קורטיזול זה הורמון קטלני, שנמצא בגוף, והוא מופרש כתוצאה מלחץ, והוא יוצר מחלות מאוד מאוד קשות, בין היתר את המחלה הכי קשה, וגם כל מיני תופעות אחרות, כמו מחלת קרון, מיגרנות. אני מאובחן עם מיגרנות. מה? אני מאובחן עם מיגרנות. אז מיגרנות, ומיגרנות זה מחלה לא פשוטה, והקרחה, השמנה, הרבה מאוד מחלות, ואנחנו יצרנו מכשיר שאתה שם אותו באזור האוזן, הוא יודע לנטר מהר מאוד את הניסיון של הקורטיזול לחדור לגוף ולעצור אותו. מדהים. אז זו ממש מהפכה, ולכן הרבה אומרים לנו שזה כאילו מקדים את זמנו, אבל אנחנו... היה קושי אחד גדול שהכי שמת לב אליו במיזם הרפואי הזה? הקושי הכי גדול זה, אתה יודע, כולם אומרים, הקושי הכי גדול זה לגייס את הכסף. אבל לא, זה לא היה הקושי הכי גדול. הקושי הכי גדול זה לגרום לאנשים סביבך, לצוות, להיות בתודעה מנצחת. אני אתן לך דוגמה קטנה. אנחנו מכינים את עצמנו שבועות ולפעמים חודשים רבים, זה יכול להיות גם 10 חודשים. אנחנו מתכוננים לאיזושהי פגישה עם משקיע מאוד עמיד שמגיע מארצות הברית. הכל נסגר, אתה יודע, עד לפרט הכי קטן, ופתאום אחד מחברי הצוות מתחיל לקבל פיק ברכיים. אוקיי. זה משהו שאסור שיקרה. אתה בלייב, אתה חייב לדעת מה אתה צריך להגיד וגם מה אתה לא צריך להגיד. איך מתמודדים עם זה? כמו שאמרתי, ואמרתי באמת ובתמים, אתה לפעמים, הדרך היחידה להתמודד עם זה, זה פשוט להחליף את הצוות. אתה מבין, אנחנו החלפנו מספר פעמים את ה-CTO שלנו, עד שהגענו ל-CTO מבחינתנו באמת המושלם, כי בסופו של דבר, כשאתה בא ואתה מוכר את המיזם, וזה בעצם התפקיד שלי, ואנחנו 3 בצוות, יש לנו עוד 2 מדענים מארצות הברית, אז אתה יודע, זה צוות שלם, והכל צריך להיות מסונכרן, אחד שאומר מילה לא נכונה, או משדר תנועת גוף לא נכונה, הוא פשוט פוסל את זה, כי בסוף אתה לא מוכר, וזה משהו שלקח לי זמן להבין, אתה לא מוכר טכנולוגיה. הבן אדם שעומד מולך, הוא רוצה להתחבר אליך רגשית. נכון. אם תתחיל להתמקד איתו ביותר, הוא יודע את הטכנולוגיה. לגמרי. הוא כבר הגיע לפגישה, הוא לפעמים גם יכול ללמד אותך על הטכנולוגיה. מסכים. הוא עשה כמה מיזמים על הטכנולוגיה הזו. החוכמה היא להתחבר אליו רגשית ולהראות ביטחון, ולית ברירה, נאלצנו פשוט לשנות את הצוות, עד שבנינו את הצוות שהוא באמת שם את עצמו מאחור, מדהים. ואת המיזם מקדימה. מדהים, אני חייב להגיד, אני לא השקעתי או יזמתי, אבל הייתי עובד בעברי, באמת בחברת סטארט-אפ. וראיתי מה זה שיחות עם משקיעים, וצרחות לפעמים. נכון, ואתה חוטף, וואו. זה משפיל. זה משפיל הרבה מאוד פעמים. אתה יודע, אני שמעתי שאמרו לי, אני זוכר אפילו 3 פגישות, שאמרו לי, דברים מאוד קשים, כמו, יאללה, תחזור לאקדמיה. יאו. כן.
אתה יודע, זה... בסה. אז מה אתה יודע? אז מה אתה כבר יודע? עוד פרופסור, אתה יודע. וואו. כן, יש כל מיני משקיעים, ויש כאלה יותר נעימים, אבל יש גם עוד גסים. זה חלק מהתהליך. חלק מהתהליך. תשמע, כשאתה בא לממון, אין מה לעשות. יש כלל, חייבים לקבור את האגו. וואו. ברגע הראשון, בול. זה דבר ראשון שאני מספר בסמינרים שלי ליזמים צעירים, עזוב אתכם אני יודע, ויש לי טכנולוגיה, ואני מחובר, זה נחמד. זה אולי 5% מההצלחה. ההצלחה, 95%, זה לדעת לקבור את האגו. מדהים. להבין שאתה הולך לחטוף סטירות לחי מצלצלות. ללמוד מהם גם. וללמוד מהם, בדיוק ככה. ללמוד מהכישלון. מכל כישלון ללמוד. זה משהו שהוא דרך אגב שונה ממה שאני כאיש האקדמיה הייתי מלמד, כי בדרך כלל כאנשי האקדמיה אנחנו אומרים, אסור להיכשל. אסור להיכשל. ואני היום אומר, ביושר, זה בסדר להיכשל, מותר להיכשל, תלמד מהכישלון. דרך אגב, מכישלון לומדים הרבה יותר מהצלחה. אתה יודע למה זה? כי הצלחה, אנחנו לוקחים אותה כמובן מאליו, וואו, הצלחנו אותה, אנחנו לא יושבים ומנתחים, אבל כישלון, אתה יושב אחר כך עם הצוות, ואתה אומר, רגע, מה עשינו לא טוב, איך אפשר לשפר? מדהים. שמע, אני לומד פה הרבה. תודה רבה על זה. אז דיברת מקודם גם על תודעה מנצחת. כן. ומתוך הדרך שלך בעצם, המטורפת הזאת, נולדה התפיסה הזאת, וגם מודל של 12 שלבים. נכון. מתי הבנת שזה לא רק משהו שעובד לך, אלא ממש רצית להעביר אותו הלאה, את השיטה הזאת? אני זוכר שיום אחד התקשר אליי, בוקר אחד התקשר אליי הרואה חשבון שלי, אייל, מה נשמע, מה קורה? אומר לי, תשמע, לא, אני לא בעניינים חשבונאים. יש לי איזשהו לקוח צעיר, שהוא יזם צעיר, והוא התחיל לשאול אותי כל מיני שאלות, ואמרתי לו, תשמע, יש לנו לקוח, אולי תוכל לדבר איתו. אמרתי לו, בכיף. והתחלתי לדבר איתו, והוא בא מעולם הטכנולוגיה, ושוב פעם ראיתי שהוא לא בתדר הנכון, ובכיף אמרתי, אני אסביר לך, ואתה יודע, זה עשה לו טוב, זה עשה גם לי טוב, ואתה יודע, אחרי כמה ימים אני פתאום רואה שיותר ויותר אנשים צעירים מדברים איתי, ואני בעצם ראיתי שהרבה מאוד אנשים שבאים מהעולם הטכנולוגי, אנשים שהיו ביחידות טכנולוגיות, החשיבה שלהם היא באמת מקובעת, ועם כל הידע וכל העוצמה, והם באמת מטורפים, יש להם חשיבה מטורפת, זה לא מה שיעזור להם. חד משמעית. ולכן אמרתי, רגע, אולי פה המפגש הזה, המפגשים האלה, הם בעצם לא באו סתם, כי שום דבר לא קורה בעולם סתם. ואני צריך, אתה יודע, צריך להתחיל לעזור לאנשים, להתחיל להפוך גם למנטור, ולעזור לאנשים לדעת איך עליהם לחשוב, כי אחרת זה יהיה כישלון מאוד מהיר. מדהים. אז בעצם המארז זה מה שהבאת פה, נכון? כן. אז אתה רוצה לספר לנו על המארז, קצת מה יש בתוכו? כן. אז קודם כל המארז הזה שאני יצרתי אותו כתוצאה מזה שנפגשתי עם 12 יזמים מצליחים, כפי שאמרתי קודם לכן, ואני זוכר שהגעתי אליהם כמו סטודנט. ממש סטודנט. והיו לי שאלות שהכנתי מראש, ושאלתי את כולם, וכתבתי את כל התשובות, וכתוצאה מכך הבנתי שיש להם חשיבה שונה לגמרי מחשיבה של כל אחד אחר, והחלטתי איך אני גורם לכך שכל אחד יוכל גם כן לעבור לחשיבה אחרת. קראתי לזה אני ווינר, כן? חשיבה של ווינר. ויצרתי 3 חברות שהן מורכבות מ3 שלבים, כל שלב יש בו 4 שתתי שלבים או 4 שלבים, ובסוף אתה צריך לעבור את כל 12 שלבים האלה. יפה. ואני רוצה להגיד לך שאנשים שעשו את זה, בדרך כלל 3 חודשים לוקח לסיים את הדבר הזה, סיפרו לי שהם הפכו לאנשים אחרים. וואו. אתה ממש משנה את התדר במוח. מדהים. זה שינוי לגמרי של מי שאתה, ומי אתה רוצה להיות, עם המון אמונה בעצמך, ואתה הופך להיות אדם אחר. אבל זה לא קורה בן יום, זה מה שאנשים צריכים לדעת. חד משמעית, גם עלתה לי עוד שאלה שאני רוצה לשאול אותך, אתה בעצם ויתרת לגמרי על האגו שלך? כי אני חושב, אתה דיקן, ואני... היית דיקן. הייתי דיקן. הגעת למשהו קטן בחייך. וכתבתי 74 מאמרים שפורסמו בכתבי תחקיר יוקרתיים, וזכיתי בפרסים. היה לך קשה בהתחלה? לא. לא. אני חייב להגיד שלא.
אני אספר לך סיפור נורא, אחד האנשים שבעצם עליו כתבתי את הספר שלי, הוא יזם שגר בארצות הברית, במיימי, איש מאוד עשיר, מאוד מצליח, בקנה מידה מטורף. ישראלי אגב או? הוא ישראלי לשעבר, בגיל צעיר מאוד הם עברו לניו יורק, ומשם עברו למיימי, הוא אחר כך עבר למיימי, הוא התחיל משפחה מאוד צנועה דרך אגב, סיפור מטורף, ושאלתי אותו, קוראים לו הנרי, הנרי, מה אחד הדברים הראשונים שאני צריך לעשות? הוא אמר, אתה צריך לעשות טקס, לקבור את האגו, חשבתי שהוא צוחק, והוא סיפר לי את הטקס שהוא עושה, שהוא הלך יום אחד לאיזה יער, קרא על ברכיו, עשה חור, חפר, ופשוט נתן לכל האגו שלו לצאת החוצה, כיסה את הקרקע, אמר, תעשה את הדבר הזה, אתה תראה, זה יעזור לך, עשיתי את זה. אני אומר לך, זה נשמע כאילו מופרך, נשמע משוגע קצת, עשיתי את זה, אני רוצה להגיד לך, הרגשתי נהדר, מאותו רגע לא היה אכפת לי מה חשבו, מה לא חשבו, אני חייב להגיד לך גם עוד דבר, בחודשים הראשונים, הקולגות שלי, שלא הבינו מה אני עושה, ולא בדיוק זרמו איתי, היו כל רגע מתקשרים, אתה יודע, ומה שנקרא מתעלקים, יורדים, לא מפרגנים, וזה עזר לי. זה עזר לי להגיד, הנה, אני כבר לא שם, אני בעולם שלי, אני בעולם שאני רוצה להגיע אליו, עשיתי משהו, אני מאוד מאושר, אני מאוד מרוצה, עשיתי אותו כדי להגיע לדבר הבא. אני, בתור איש אקדמיה לשעבר, מאוד אהבתי את האקדמיה, והייתי חלק ממנה, ואני ממליץ לאנשים, אתה יודע, יש שם את ה... אז זהו, אנחנו נדבר על האם ללמוד וזה, אנחנו קודם כל נדבר על הספר שלך, שכתבת, שזה בעצם לשחות נגד הזרם ולטבוע בזהב, שאני חייב להגיד שזה ספר מדהים ומלמד, ואני באמת ממליץ לכולם לקרוא את הספר הזה. תודה. אגב, לפני שאני אשאל אותך את השאלה, איפה אפשר להשיג את הספר? אפשר להשיג אותו בכל חנויות הספרים היום. וואו, מדהים. אז מה גרם לך בעצם לעצור ולהגיד את הסיפור הזה, את הספר הזה אני חייב לכתוב, ולמי הוא באמת מיועד? אוקיי, אז הספר הזה הוא ספר בסגנון אבא עשיר אבא אני. הוא לא, חשוב להבין, כתבתי אותו, הוא מבוסס הסיפור אמיתי כמו שאני סיפרתי, הוא פשוט מראה שלב אחר שלב, מה בן אדם צריך לעשות כדי לצאת מאזור הנוחות שלו. והדבר שהכי קשה לנו, זה לצאת מאזור הנוחות שלנו. אתה יודע, חם לנו, נעים לנו, יש לנו משכורת, יש לנו תנאים טובים. נכון שפנימה אנחנו מרגישים לא מספיק מסופקים, אבל צריך משהו רציני כדי שיוציא אותנו. אצלי זה היה אותו אירוע מכונן בבית החולים, אבל אף אחד לא צריך לעבור דבר כזה. לגמרי. ולכן היה לי חשוב לכתוב את הספר הזה, היה לי חשוב לכתוב את הספר הזה, כדי להראות לאנשים, אם אתם תקראו אותו, הספר הזה פשוט יעזור לכם. ואתה יודע, דניאל, אני קיבלתי כאלה פידבקים נעימים מאנשים שקראו את הספר, סיפרו לי, שהם הרגישו כאילו לוקחים, קודם כל הם הרגישו הרבה, זה חוזר על עצמו המון פעמים, כאילו כתבו את זה עליי, הם אומרים לי, שזה הדבר הכי מחמם שיכול להיות, כי זה נוגע בבן אדם. אבל עוד דבר שאני שומע, שזה לוקח אותי יד ביד. אוקיי. זו הייתה המטרה של הספר. כמו שאותו בחור, אותו הנרי, לקח אותי יד ביד, והוביל אותי במשך שנה, ואמר לי, אתה צריך לעשות את זה כדי לשנות את החשיבה שלך, אתה לא יכול לחשוב כמו איש אקדמיה, כי זה לא יעזור. כדי להצליח, אתה חייב לחשוב אחרת. וואו. אז הוא לימד אותי שיש 7 תודעות יסוד שגויות, ועל זה הספר מתבסס, יש פה סיפור מאוד מרתק, עליות, ירידות, המון רכבת הרים, המון רכבת שדים, והסוף, וואו, הוא טריקי, הסוף הוא לא כמו שאנשים חושבים, ויש כאלה שאפילו אמרו לי, אתה לא תאמין רם, קראנו את הספר שוב פעם. די. כדי להבין אותו, כן, זה קורה, כי אתה פתאום מתחיל להבין שוואלק, אתה בכלל לא היית בכיוון, וכדי להיות יזם או כדי להצליח, צריך לשנות דיסקט. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא קצת לא ורודה בוא נגיד. המעבר הזה מהאקדמיה לעולם היזמות, אתה יודע, נשמע איזה כיף, רומנטי כזה, סקסי, אבל תמיד יש מחיר. ואני בטוח ששילמת מחיר אישי מטורף. מה זה היה?
מעבר למחיר הבריאותי, התדמיתי, אני חושב שהמחיר הכי כואב ששילמתי, זה שהקולגות שלי באקדמיה, אנשים שהייתי איתם 10, 15, ואתה יודע מה, אפילו 20 שנה, לא קיבלו בהבנה, לא קיבלו ברצון טוב, את זה שמותר לי לעזוב, ומותר לי לפתוח דלת חדשה, ולהצליח, אתה יודע, ולהמריא. ולא רק שלא היה שם פרגון, שזה ניחה, פתאום אנשים לא מדברים איתך. אבל למה? זה לא שהלכת למתחרים או משהו כזה, רק עזבת להגשים חלום. נכון. למה עשית? מאיפה יש לך את האומץ הזה לעשות את זה? למה עזבת אותנו? אני אגיד לך למה. כי הם לא היו מסוגלים לעשות את זה, ולהם לא היה את האומץ לעשות את זה, ולדעתי הם מקנים מאוד. כן, אז זה לקח לי זמן להבין את זה, וזה היה לי קשה. אתה יודע, זה הרס אותי, כי אוקיי, בריאות, אתה עובר, אתה יודע, כדור לוקח מבריא. אתה קם בבוקר, שואל את עצמך, אוקיי, מה אני אעשה, איך אני אגייס את הכסף? אתה יודע בסוף שתגייס. אבל אנשים שהייתי איתם כל כך הרבה שנים, ופשוט נוטשים אותך, זה משהו שדוקר. ממש כואב. זה ממש מבאס, אבל שוב, אפשר להבין את זה ברגע שאתה מבין שהם תקועים שם, ויהיו תקועים שם עוד 15 שנה. נכון. וכשאתה תצליח ותגיע באמת לגדולות, הטלפונים יחזרו, רואים שזה גם משהו שכואב לך באמת. מאוד כואב לי, ולקח לי זמן להבין שזה לא תלוי בי. יש דברים שהם לא תלויים, מאוד, מאוד מבאס, אתה יודע, זה כואב, זה דוקר. אבל אני בטוח שזה גם נותן לך איזושהי מוטיבציה, לא? זה נותן מוטיבציה, וזה גם נותן פרספקטיבה שבסוף אתה מבין מי החברים האמיתיים שלך. מדהים. אני רוצה לקראת הסוף לשאול אותך שאלה שאני חיכיתי לכל הרעיון הזה. אוקיי. לשמוע את זה עוד מדיקן. יש ויכוח היום שבעצם אומרים, לא אומרים, בעצם שאלה, האם חייבים אקדמיה כדי להצליח היום, מהנקודת מבט שלך, בוא נגיד מה האקדמיה כן נותנת, מה היא לא נותנת. אוקיי, אז כמו שאמרתי מקודם, אני חסיד של האקדמיה, אני חושב שכל אחד צריך ללמוד. מה האקדמיה נותנת? האקדמיה קודם כל נותנת, היא נותנת ידע מאוד ספציפי לגבי מושגים, לגבי תיאוריות, לגבי החומרים שיום אחד תצטרך להכיר. זו שפה שתצטרך לדבר אותה. חוץ מזה, אני חושב שהאקדמיה גם נותנת יכולת לחשוב מעבר. אבל, ויש אבל אחד מאוד גדול, היום אני יכול להגיד את זה בצורה הכי כנה, האקדמיה לא מלמדת, לצערי, היא לא מלמדת, והיא גם לא תלמד, לצערי, איך מצליחים. אין קורס כזה איך להצליח. וואו. ואני מכיר הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד בוגרים, שהם סיימו בהצטיינות יתרה, שהם היו, אתה יודע, התלמידים הכי טובים, וכשהגיעו למציאות, לקרקע המציאות, הם חטפו מכה מאוד כואבת. כי יש פער עצום. לא מלמדים באקדמיה איך להצליח, לא מלמדים באקדמיה איך לעשות כסף, המילה כסף זו מילת גנאי, שבעיניי זה לא נכון. ברור שלא. בסופו של דבר, כולם רוצים להצליח, וכולם רוצים להתפרנס, וכולם רוצים לעשות כסף. עשיית כסף היא קודם כל כדי לתת גם לאחרים, לא רק לעצמך. לגמרי. דבר שני, לא מלמדים איך לקבור את האגו שלך, שזה הבעיה הכי גדולה. יש הרבה דברים שאנחנו לא מלמדים באקדמיה, שלא ילמדו באקדמיה, וזה חבל, ולכן אני תמיד אומר, אדם שסיים את האקדמיה, הוא למעשה רק מתחיל. לגמרי. והוא צריך עכשיו להתחיל ללמוד, איך הוא נכנס לתודעה מנצחת, כי אם הוא שר עם תודעה מקובעת, ואני עוד פעם אומר, 98% מהאנשים, וזה לא משנה אם הם מצטייני דיקן, 98% מהאנשים, מקובעים. מתוקף החשיבה שלנו, אין מה לעשות, אנחנו באים עם חשיבה מקובעת, מאוד מפחדים, מאוד חוששים, לא מלמדים באקדמיה איך להתמודד עם קשיים. אין גם שום ניסיון חיים לדעתי. אין ניסיון חיים. ואם אנחנו נדבר רגע שטחי, סבבה מאוד שטחי, יבש, מבחינת כסף. כן. היום יוצר תוכן מרוויח הרבה יותר מרופא. אוקיי? אבל הרבה יותר. הרבה יותר. אז בוא אני אגיד לך אם אתה מסתכל על זה, סליחה, אם אתה מסתכל על זה מבחינה כספית, למה ללכת לאקדמיה היום?
אתה יודע, אני נתקעתי... במיוחד שאני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל במיוחד שאתה יודע מה יוצא מהאקדמיות האלה, ואיזה דיבורים, ואיזה... אתה מבין? איך הנוער היום ילך לאקדמיה? אלא אם כן זה מישהו שהחלום שלו להיות רופא, אז אני מבין. שאלת אותי שאלה מאוד מאוד עוצמתית, ואני אספר סיפור אישי. אתה יודע, אני לא מזמן פגשתי מישהי, שהיא סיפרה לי שהיא מרוויחה על ידי זה שהיא עושה לק ג'ל, זה נקרא. מלא היא מרוויחה, לק ג'ל. מרוויחה, הסביר, אמרה לי, אני מרוויחה 26,000 שקל נקי מדי חודש. נכון, אני עובדת קשה, קשה מאוד, אני עובדת מבוקר עד ערב, אבל לא למדתי מעולם. יש לי קולגות באקדמיה, שהם פרופסורים בעלי שם עולמי, והם בקושי מרוויחים 17,000 שקל. אוקיי? אז כן, שאלת אותי שאלה קשה, אני לא יודע איך לתת לך את התשובה. לא, אני פשוט אומר שמי שיש לו חלום להיות רופא, וטרינר, לא יודע מה, בסדר, אבל עורך דין, אתה יודע, מקצועות כאלה שהם... אבל בסוף זה נגמר בכסף, סליחה שאני יוצא כזה שטחי ו... הסיפור שאני מספר עליו, אותו סיפור אמיתי, מדובר שם על בחור, בשם הנרי, בחור צעיר, שמחליט בגיל 19 בארצות הברית, לא לעזוב את הקולג', לעזוב את האוניברסיטה, בשונה מחמשת חבריו, והוא, אני לא אספר את כל הסיפור, אבל הוא הופך לסיפור הצלחה, בעוד שחבריו שלמדו באקדמיה, וחלק מהם רופאים, עורכי דין, וכדומה, לא מצליחים כמוהו. יש פה, אתה יודע, קשה לי בתור איש אקדמיה, לתת תשובה מסודרת, אני גם לא יכול שלא להסכים עם מה שאמרת. יש פה נקודה שצריך לחשוב עליה, אין ספק. טוב, לפני השאלון המהיר, אני רוצה לשאול אותך, יש סיכוי שאתה תחזור לאקדמיה? לא. אין סיכוי. לא. אני מודה לאקדמיה, אהבתי אותה, היא בנתה אותי, ועכשיו התפקיד שלי זה לבנות אחרים, דרך המיזם שלי, ודרך זה שאני אגרום לאנשים אחרים, גם לעשות את המיזמים שלהם, להאמין בעצמם, אבל עולם האקדמיה הוא השתנה, אתה יודע, אם פעם לפני הרבה מאוד שנים, 30 שנה, עוד סטודנטים למדו וכתבו והכינו עבודות, היום אנחנו יודעים שעם כל ה-AI יש בעיה מאוד גדולה, אני רואה את הקולגות שלי בארצות הברית, שמלמדים באוניברסיטאות הכי טובות, הם מספרים לי שהם איבדו את חוויית, כן, איבדו לגמרי את חוויית ההוראה, ומה שנשאר להם זה חוויית המחקר, אני בכל מקרה עושה מחקר בתחום הרפואי, במיזם הרפואי, ככה שאני לא מתגעגע לאקדמיה. ויש לי עוד שאלה קטנה אישית, אתה לא חייב לענות עליה, בתור דיקן לשעבר, נגיד מה היית ממליץ לילדים שלך? ללכת ללמוד, ללכת לעבוד, לעשות כסף? תראה, זה נורא אינדיבידואלי. אני בהחלט דוגל בלימודים, אבל עדיין, כמו שאמרתי מקודם, בצורה הכי כנה, אני מודע למגבלות של הלימודים, ואני אומר, אם בן אדם עובד כרגע באיזושהי עבודה מסוימת, וטוב לו בעבודה הזאת, ויש אפשרות להתקדם, אז הוא יכול ללמוד, אתה יודע, אז הוא ילמד בהמשך, שיבקשו לקדם אותו, אני מניח שיעזרו לו, גם בכסף וגם בזמן, אבל אין ספק שבסופו של דבר, השילוב בין לימודים, בדיוק, לניסיון חיים. לבין ניסיון חיים הוא קריטי. אז ברשותך, נעבור לשאלון המהיר. מדהים. לעזוב עבודה בטוחה אם יש לך חלום? חד וחלק. הגשמת חלום בגיל מאוחר, זה סיכון או החלטה נבונה? זה החלטה סופר נבונה. האקדמיה היום, לדעתך, היא חובה או אופציה? היא חובה, אבל עדיין אני עוד פעם אומר, שאף אחד לא ייכנס לאיזושהי בלבלה לא נכונה, ברגע שאתה מסיים את הלימודים, אתה צריך לעשות reset בראש, ולהתחיל ללמוד איך אתה הופך להיות יזם מצליח, איך אתה הופך להיות מצליח, גם אם אתה לא רוצה להיות יזם, ואיך אתה מתמודד עם קשיים, דברים שלא לומדים באוניברסיטה. אתה גם היום עדיין מאמין מאוד באקדמיה. אני מאוד מאמין באקדמיה, אבל אני מספיק ישר כדי לבוא ולהגיד, סיימת, קח בחשבון, אתה רק מתחיל. יש לך עוד דרך ארוכה מאוד, ידע חשוב שהאקדמיה לא תיתן לך, אם אתה לא תשיג את זה בעצמך, או דרך מנטורים מסוימים, זה יפריע לך. אז יפה, אז ידע אמיתי מגיע דרך האוניברסיטה או דרך ניסיון? ידע אמיתי, טהור מה שנקרא, זה דרך ניסיון.
עולם שלנו משתנה מהר, זה יתרון לאקדמיה או חיסרון לאקדמיה? חיסרון גדול לאקדמיה, האקדמיה לוקח לה הרבה מאוד שנים, עד שהיא מצליחה להתאפס, כי זה ארגון, כן, זה משהו גלובלי, מערכת מטורפת, גלובלית, לוקח לה הרבה מאוד זמן. בתחילת הדרך שלנו, ללמוד קודם או לעשות קודם? אני בעד לעשות, וזה לא אומר שלא צריך ללמוד, בהחלט, אבל אם אתה נמצא באופציה, שאתה עובד בארגון מסוים, או בתפקיד מסוים, שהוא מספק אותך, ומאתגר אותך, הלימודים יגיעו. סטודנט מצטיין, מוכן לחיים או למבחן? או למבחן. בעולם של היום, אקדמיה לבד מספיקה? לא, היא לא מספיקה. אם היית יכול להחזיר את הגלגל אחורה, דבר אחד שהיית משנה? הייתי הופך להיות יזם בגיל יותר צעיר. קריירה יציבה או להיות פתוח לשינויים? אני מאמין בלהיות פתוח לשינויים, כי אתה גם הרבה יותר מאושר, אתה מרוויח חיים הרבה יותר מאושרים. האם אתה חושב שהאקדמיה תתאזן לעולם של היום? זאת אומרת, תתאים את עצמה לעולם של היום? אני לא רואה את זה קורה, אני פשוט לא רואה את זה לצערי קורה בעשור הקרוב. לימודים בארץ או בחו"ל לדעתך? זה מאוד תלוי מה אתה רוצה להשיג, כי רמת הלימודים פה היא מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שגם כל אחד היום יכול ללמוד, יש היום מכללות מדהימות ואוניברסיטאות מדהימות. יש חוויית לימוד אחרת בחו"ל, אני חוויתי את זה בתואר השלישי שלי. תואר שלישי? בתואר השלישי חוויתי את זה, למדתי בלונדון, ואני רוצה להגיד שזו הייתה חוויה מטורפת, שאי אפשר לחוות אותה בארץ. אז אם אפשר לשלב, זה הדבר הכי כיף שיכול להיות. אני רוצה שבאמת תספר על התהליך איתך, אם אתה עושה סדנאות, אם אתה עושה הרצאות, אם אחד על אחד, ספר לנו קצת. אז אני היום עושה הרצאות, יש מספר נושאים שאני מרצה עליהם, גם ליזמים, גם לוועדי עובדים, לכל אחד שרוצה לעשות שינוי בחיים שלו, ומפחד לצאת אתה יודע, מאותה נקודה, שהכל בטוח שם. כן, אני עושה סדנאות בעיקר ליזמים צעירים, לכל מי שיכולים להיות יזם, וכל מי שרוצה להצליח בחיים. אלה הנושאים שלי. מדהים, מדהים. אז אני רוצה באמת להגיד לך, קודם כל תודה רבה על שיחה מרתקת, שיחה שמעוררת השראה, לפחות בי, ואני מקווה באמת שכל העוקבים והמאזינים ייקחו את זה ויבינו שחבר'ה, אתם צעירים. יש פה דיקן שעשה שינוי בגיל 50 פלוס, ומגשים את החלום שלו, וזה פשוט מעורר השראה. תודה רבה לך. תודה רבה לך, דניאל. תודה.